מציירים היום ביום הולדת של אורין ג'ולי, ואני נמצאת עם עידן יניב. היי, מה שומך? מה קורה, ערב טוב? לא כל כך שומעים, נצטרך להתאמץ כזה. אני כן, רוצה לשמוע את עצמי, אני בקושי מצליח. איך אתה מכיר את אורין? אנחנו חברים משותפים, יש לנו הרבה חברים משותפים, וזהו, באתי לחגוג איתה, להגיד לה מזל טוב. מה קורה איתך בימים אלו? עובד על שירים חדשים, אלבום חדש, הופעה חדשה, וברוך השם, ממשיך במוזיקה. כשאתה מתלבש להופעה, יש לך סטייליסט? לא שומע. כשאתה מתלבש להופעה, יש לך סטייליסט? כן, כן, לגמרי. סטייליסט, קוראים לשיר הבן יהודה. וזהו, כיף גדול. האם הסגנון ניבוש שלך השתנה במהלך השנים שאתה זמר? אני חושב שכן, כן, אני חושב שכן. בהתחלה זה היה הרבה יותר מקושקש, הרבה פייטים, הרבה עניינים, הרבה פאצ'ים כאלה. עם השנים זה נהיה יותר נקי, פחות צמידים, שרשרות, טבעות וכו'. כן, לגמרי, שינוי פסיכי. אם אני רואה תמונות שלי מפני 10 שנים, את לא מזהה אותי. אז אתה מרגיש היום אתה קצת יותר אופנתי? טיפה, כאילו זקן, וזה, הייתי ממש חלק, הייתי בזה, שר ראש קצוץ, עולם אחר. אז אמרת זקן, אז מה שגרת הטיפוח שלך? מה אתה נוהג לעשות? לא, אני ברגיל, אני בסבבה, לא משהו קיצוני. אני ברגיל, דברים כאילו בסיסיים נראה לי. איפה אתה נוהג לעשות השופינג שלך? משתדל בעיקר, לא יודע, נראה לי קניונים כזה, הכי כיף. אוהב את האווירה של הקניות, פחות קונה באינטרנט וכאלה. אני יודע שיש אנשים שאוהבים את החוויה של הקנייה באינטרנט, ושזה מגיע עד אליהם הביתה. אני פחות, אני אוהב ללכת לחנות, למדוד, לראות שזה יושב עליי טוב, ואז לקנות. אם אתה הולך לאירוע פנסי כזה, מה אתה לובש? לא יודע, משתנה, אני חושב בעיקר קז'ואל. אני אוהב את הקז'ואל, אוהב פשוט, פחות חליפות, פחות את הבלגן, וזה בצניעות. זאת אומרת שאתה אומר אני הולך על הנוע. בדיוק. הכי חשוב שיהיה לי נוח, את זה הבנתי דרך אגב עם השנים. לפני כן היה פחות נוח. אוקיי, אני אשחרר אותך שתמשיך ליהנות, תודה רבה לך. תודה, ערב טוב. We'll be right back.